מתי תתחיל גוג ומגוג ומי ילך בה? גוג ומגוג, אנחנו לא יודעים תאריך מדויק, אבל אנחנו מתקרבים לזה בכל רגע. ומי ילך בה? קצת מהרשעים. כבוד הרב, אפשר לקבל ברכה? כן. אני רוצה להיות גאון בישראל. יפה מאוד. אבל אתה רוצה להיות גאון בישראל בגלל שאתה רוצה שיקראו לך הגאון? לא, אני רוצה להיות גדול בתורה. או, שהדמעות האלה יעמדו לפני הקדוש ברוך הוא, ותזכה להיות ירא שמיים וגאון בישראל. אשריך. יש ילדים שבוכים שרוצים אופניים.